היי חברים, כאן רונן. אנחנו במרוץ נגד הזמן. כל יום שעובר עוד ועוד גורים נולדים לתוך מעגל הסבל הנוראי הזה שנקרא חתולי רחוב. רק כדי לסבר את האוזן, בשבוע האחרון הכרנו מעל ל-30 נקבות מעפולה, אשר היו בדרך להמליט מעל ל-100 גורים, שהיו נפלטים לרחובות, נכנסים למנועי המכוניות, מתים מרעב או סבלים מתעללות שראינו שקורית לא מעט לאחרונה. העמותה, כמו תמיד, מנסה לעזור במקומות מעולם לא היה תקציב לפתרון הבעיה. לא היה רצון לטפל או להקל במעט על החיים של החתולים והמאכילים. כבר ביצענו מעל ל-300 עיקורים וטיפולים מצילי חיים בעיר. ואנחנו כל כך רוצים להמשיך לעוד 300. תדמיינו את השינוי, את העובדה שהם לא יצטרכו להביא לעולם את הסבל הזה, את כל הגורים האלה. עכשיו זה הזמן, כמעט ואין פינה ללא נקבות בהיריון, ללא חתולים מיוחמים. תעזרו לנו לעצור את מעגל הסבל.